אני יואב, ואני לא יודע מה איתכם, אבל בשבילי, הגולן זה בית. היי, אני עומר, ואני לא יודעת מה איתכם, אבל אני אוהבת אוויר נקי. אהלן, אני אלון, ובשבילי הגולן זה טיולים וירוק בכל מקום. אנחנו חניכי מכינת מיצר. ואנחנו לא יודעים מה איתכם, אבל אנחנו נלחמים על הגולן. כבר הסברנו בסרטון הקודם על הסכנות של הקידוחים הבלתי קונבנציונליים למי התהום, שהם בעצם מי השתייה שלנו. אבל מה עם מאגרי המים שעל פני השטח? כגון הנהרות, הנחלים. אחת מתופעות הלוואי הנפוצות ביותר של הקידוחים הבלתי קונבנציונליים הן הדליפות. המערכת היא מערכת מסובכת ביותר, המכילה המון צינורות שנועדו להעביר את הגז ממקום למקום. הגז מועבר בלחץ מאוד מאוד גבוה. כל הגורמים האלו גורמים לתקלות שלעיתים גורמות לדליפות. חשוב לציין שהסיבה לדליפות המרובות איננה חוסר המקצועיות של המהנדסים, אלא העובדה שהמערכת מתאפיינת באינטנסיביות ובצפיפות גבוהה. מיועדים אזורי קידוח רבים, ובשילוב עם העובדה שהמערכת היא אינטנסיבית וצופה, אלו יגרמו לדליפות ותקלות רבות. המים שעלולים לדלוף הם מי שפכים שלקחו חלק בקידוחים, והם רבועים באמוניום ובחומרים רדיואקטיביים, שפוטנציאל הזיהום והסכנה שלהם לסביבה גבוהה מאוד. בנוסף, המים הללו מלוחים ביותר, עד פי 10 ממי הים, והם עלולים להגיע למאגרי המים שזורמים על פני השטח, לפגוע בהם ולהפוך אותם לבלתי ראויים לשתייה בעליל. אם אכפת לכם מהכדור היפה שבו אנו חיים ומהמדינה המדהימה שלנו, תצטרפו אלינו למאבק כנגד קידוחי הנפט ברמת הגולן. כל מה שאתם צריכים לעשות זה לייק בדף הפייסבוק שלנו, וסומכים עליכם שלאט לאט תתחילו להתעניין, לקרוא ולצפות בסרטוני הסברה שיבואו בהמשך, וביחד ננצח במאבק הזה.